בסוף כל עונת כדורעף חופים משתדלים לקיים טורניר אחד שאנחנו קוראים לו טורניר מאסטרס. משהו מיוחד פה שאנחנו פתחנו אותו גם לשחקני נבחרת שבדרך כלל מתמחים באולמות, שאנחנו מנסים להביא אותם, להוריד אותם בקיץ לחוף. הרימו פה טורניר יפה סוף סוף, במקום המרכזי של הכדורעף חופים בארץ, חוף גורדון, יש פתאום אנשים, יש קהל. כדורעף חופים זה ספורט שמאוד מתאים לאווירה ולתל אביב, שהיא עיר מאוד תוססת וחיה. תשמע, זה המשחק הכי יפה בעולם, אין יותר טוב מזה. בנות הכי יפות שיש משחקות, אחרי זה בנים. אתה משמש גם על תקן שופט וגם די-ג'יי. היום רק על תקן די-ג'יי. איך האנשים מרוצים בינתיים מהמוזיקה? תשמע, לא בשבילי, זה בשביל הצעירים. אני אוהב את השירים העבריים, הישנים, אבל הצעירים רוצים טופים על הראש. רוב האנשים פה באים פשוט כדי לראות בחורות יפות בבגד ים שקופצות. זכותם? צודק ותבואו, לא רק בגלל כדורעף, גם בגלל הבנות. יש יותר מדי הערות שכאילו לא הכי קשורות. כמו מה? למשל מישהו בא ולא מכיר אותי, בא ואומר לי, וואלה, זה עושה לכם אחלה ישבן. בהתאחדות העולמית אסור להם להיות עם מכנס פחות מ7 סנטימטר, בשביל שיראו את הישבנים, ואני לא צוחק עכשיו, כי הם יודעים שזה מוכר טוב לטלוויזיה. אין לכם בעיה למכור את זה ככה. בכיף, גם הספונסרים שיבואו, רק שיבואו. אם זה מה שמושך אותו, ואחרי זה הוא נשאר בשביל הכדורעף, תפדל. כדורעף חופים, שהוא נחשב לאח הקטן של כדורעף אולמות, הוא משחק שונה. אמרנו, יש טורניר גדול רציני, ונבוא נראה איך אנחנו מתמודדים עם השחקני חופים. מה ההבדל בין כדורעף באולם לכדורעף בחוף? פה 2, שם 6. פה משחק קצת יותר טקטי. בן זוג אחד צריך להרים את הבן זוג השני. התמודדויות הנפשיות הן מאוד קשות. לא לפחד ליפול לחול. לא אוהבת לאכול חול. כמובן, בבוקר, בערב ובצהריים. היום באנו קצת, הורדנו את הרגל מהגז, לא היינו כל כך חדות. אני מקווה שבגמר זה יהיה ההפך. אותם זוגות אנחנו תמיד בגמר, ואנחנו תמיד מלחמה. שנה היא נצחת, שנה אני מנצחת, שנה ככה כל הזמן. אז זה יהיה באמת גמר מאוד מאוד צפוף ומעניין. הבנו שיש בעיה בזמן המשחקים, מי שומר על הילדים? זה באמת סיפור. אני משחקת, מי שצריך לשמור על 2 ילדים. לפעמים הילדים נעלמים מהעיניים שלנו, מהעין של המשחק. ויש טיפת לחץ. אני הסתכלתי עלייך, אני ראיתי שיש לך עין אחת על הכדור, עין אחת על הילדים בחוץ. תמיד, ואני אימא, קודם כל אני אימא. עינב בפארר וג'יזלה רודריגז זוכות במקום הראשון. איך ההרגשה להיות אלופות המאסטרס הטריות? כיף, כיף. היום נלך לחגוג, נשתה קצת, נרקוד. סיבה? עוד לא התחלנו טוב, היינו עייפות מ9 בבוקר אנחנו בחוף הזה. והם באו כמה שעות לפני מהמזגן. נשמע לי קצת כמו תירוצים. עדיין, אני צודק. הפסדנו, היינו מה זה גרועות, חבל על הזמן. לא נתנו להם צ'אנס לחזור, והיינו יותר אגרסיביות. שמרנו על הסרבים שלנו, ופשוט היינו יותר טובות, והגיע לנו. אנחנו הולכים לשחק מול הזוג הכי חזק כרגע בארץ. זוג שמתאמן הרבה זמן על החוף, הכל פתוח אבל. טובים ינצחו. זה אתם, בטוח? החזקים זה אנחנו, הטובים לא בטוח. וילמן, גדול. אני מקווה שהם ייקחו אפשטיין ואילמן. ועדיין נראים בסדר, לא עושים טעויות. יואו, איזה נקודה! יש כישרונות מאוד טובים בארץ, ורק שיהיה אירועים כאלה זה יעלה את זה עוד יותר. קהל רדום אבל, רדום, חוץ ממך אף אחד לא. עולה! לא נראה טוב. חשבנו שניצחון. עדיין לא נגמר כלום.
היה מעולה. רוב הטורניר הלך לנו קצת יותר קל. אמרנו נבוא נהנה, ונהנינו. אין מה לעשות, הם היו יותר חזקים בנקודות המכריעות. ארוך, מותח, אני שמח שהיינו על העליונה בסוף. אין כמו לנצח.